זה מה שקורה בדור שלנו. האמת תהיה נהדרת. אתה מבין מה קורה? תלמידי חכמים, כשלא יושבים ביניהם ומדברים ומחפשים את האמת, אז זה מה שגורם למחלוקות. וחבל שיוצאים שמות ומוציאים לשון הרע על כל אחד ולא מכירים את האמת. חבל שזה כך, מצער מאוד. תלמידי חכמים הם ניכרים בהנהגות שלהם, בחוכמה שלהם, בהתנהגות, בדרך ארץ שלהם. וכאשר יש מחלוקות, כאן נמדדים המידות של האדם. לא היה לי נעים לשמוע את הרב פה, לא רציתי להעיר לו, זה רב חכם מאוד, אבל חבל, אני לא יודע מה הוא אמר לגבי הרב צדקה, אבל הכל אפשר לברר. והרב אהרון ירחי, שכולם מכירים אותו, הרב הצדיק הזה, הרב אהרון ירחי היה אצל הרב ינוקה, ואתם יכולים לשאול אותו, מה הוא התרשם מהרב ינוקה? אתם יכולים להתרשם ממנו, לשאול אותו, הוא אחד הדיינים בדור הגדולים, והוא התרשם לשבח, הוא עצמו דיבר את זה. לכן דיברתי, בגלל זה דיברתי, שהאמת תהיה נהדרת. היום כל אחד שמועות רק. אנחנו רק שומעים, זה שומע מזה, זה שומע מזה, ותראה איזה מחלוקות החיצונים האלה גורמים לנו בעם ישראל. אז זה בעיה לא קטנה, כי אם הגדולים ככה, מה יגידו הקטנים? ונסחפים אחרי כל אחד. זה הבעיה. ככה לא מנהלים מדינה, ככה לא מנהלים את עם ישראל. זה לא ככה מנהלים התלמידי חכמים את עם ישראל בצורה הזו. צריכים בדרך ארץ. אתם מסתפקים על החוכמה שבו? תלכו תבררו. מה אתם, בכל אחד עם הגאווה שלו, אני לא אלך לזה, אני לא אלך לזה? לכו תבררו. אם אתם חושבים שהוא עושה עוול בעם ישראל, אז תלכו תבררו. תלכו כמה תלמידי חכמים שאתם מופקדים על עם ישראל, להדריך את עם ישראל, תלכו תבררו. אם לא הוא יסית עוד 100,000,000 איש, אז מה עשיתם? עכשיו זה הזמן, תלכו ותראו על מי מדובר. למה להוציא שם רע? בטח לשון הרע, מה זה? למה לדבר לשון הרע? שיגיד, זה לא משנה, אני מעריך אותו, הוא תלמיד חכם, אני לא מזלזל. רק אני בטוח שהוא עצמו לא היה אצל הרב ינוקה. והרב צדקה, שיהיה בריא, הוא לא היה אצל הרב ינוקה. אבל הרב אהרון ירחי כן היה, והוא התרשם לטובה. והרב לסרי, והרב מי שלמד עם הרב עובדיה, הרב שטרית. הרב שטרית הוא יושב אצלו קבוע, אתם יכולים לראות את זה. אז גם הוא טועה, נכון? הוא לא יודע. כנראה הוא נדבק לאחד שהוא לא שווה כלום. וגם, תלמיד חכם, הוא הזכיר פה, החכם, מי זה הרב שלו? מה זה כל כך מעניין מי זה הרב שלו? כמה אנשים שלמדו בישיבות גדולות ויצאו לתרבות אחרת, כמה? אז מה קרה? אין פה, אתה יודע ללמוד תורה, נהיית גדול, משה רבנו, איפה למדת משה רבנו, ממי למדת? מה זה משנה מאיפה למדתי? אני עכשיו עובד את השם, ראיתם משהו גנאי בי, שאתם יכולים לדבר מילה? מה ראיתם משהו גנאי? תדברו, תתקנו אותי אם אני לא בסדר. אבל לא ראיתם שום דבר, לא גנאי, לא כלום, מזכה את הרבים, מברך את עם ישראל. בטח שיאהבו אותו עם ישראל, בטח, איזה שאלה, למה לא? הוא מדריך אותנו, הוא מחזק אותנו לקדוש ברוך הוא. וכי אתם ראיתם שהוא מחפש לקחת לצד שלו איזה משהו? הכל זה לעם ישראל. 24 שעות הוא מזכה את עם ישראל.
24 שעות, מתי יש לו מנוחה בכלל? אז נכון, הוא לא... אני אמרתי למישהו, אני מנסה לארגן שיחה שהרב יבוא לדבר אצלכם בישיבה, בכולל. מה הוא אומר לי? לא, הוא לא מתאים, הוא מתאים לעמך, לא לתלמידי חכמים. תגידו לי, אתם מבינים מה הולך פה? אתה לא מגיע לקרסול שלו, של הרב. איך אתה מדבר ככה? אתה לא מתבייש? בגלל שנתנו לך תפקיד אתה מרים את האף? מי אתה בכלל? אבל זה הגאווה של בעלי התפקידים. מי אתה בכלל? אתה יודע על מי אתה מדבר? בוא נראה אותך יושב מולו, אחד מול אחד, ונראה מה אתה יודע. הם לא מגיעים להשגה שלו בכלל. להשגה שלו הם לא מבינים באיזה השגות הוא. אז בטח שהם ידברו, כי הם לא מגיעים לרמה שלו בכלל. אז כל מי שמדבר עליו, קודם כל תלך תבדוק, אל תדבר לשון הרע. מי שמדבר לשון הרע על תלמידי חכמים קראנו פה. מה הזוהר אומר? אז לפני שאתה מוציא מילה, תלך תראה מה קורה שם. לך תברר. ממתי, תגידו לי, מתי היה לנו כזה תקופה שמדברים על תלמידי חכמים? מתי? אני לא זוכר שהייתי יותר צעיר. אף פעם לא העזנו לדבר על תלמיד חכם מילה אחת. מה זה? מה קרה פה? איזה הפקרות. אז זה צריך להתחיל להתעורר, כי סדום ועמורה לא קרה ביום אחד. סדום ועמורה קרה בגלל המקרים האלה, שמתחילים לדבר ואף אחד לא אומר את האמת. הרי התורה אומרת שאסור לדבר לשון הרע. אז למה אתם מדברים לשון הרע? לא, אבל הוא עושה ככה, הוא עושה ככה, הוא עושה ככה. אז מה אם הוא עושה? אתם ראיתם משהו גנאי? הולך נותן תרומות לאנשים חילוניים, מי שרוצה בה. לוקחים בחינם הכל, נותן הכל להם. מה, זה לא טוב? יש פה משהו לא טוב? זה על... מה? נו, אז על מי דיברתי? על מי דיברתי? על מי דיברתי? על מי דיברתי? אתה סתם מדבר, כי אני לא דיברתי אף אחד על שם שלו. מה אתה רוצה? אז זהו, זה אתם רואים מה קורה? הגדולים טועים. תפסיק לדבר שטויות. תפסיק לדבר שטויות. אם היית מכיר את האב, לא היית מדבר, לא היית מעיז לדבר. זה השיעור הכי חשוב, תדע לך. לא, אתה צריך גם לדעת. השיעור הכי חשוב זה דרך ארץ. זה השיעור הכי חשוב. כי אם אין דרך ארץ אין תורה. זה הכי חשוב. על זה אני מדבר, על זה כואב לי. שמדברים על תלמידי חכמים ולא יודעים על מה מדברים. זה השיעור האמיתי. ולא להפוך דפים בגמרא, זה לא שווה. אתה תלמד את כל התורה ולא תקיים אותה, זה לא שווה. הוא לא דיבר כלום, אני לא מדבר עליו, מה אתה רוצה? למה אני אדבר עליו? אני מעריך אותו, מכבד אותו, אנשק לו את היד גם. אני לא מדבר על אף אחד, מה אתה רוצה? אני מדבר כללי שאסור לדבר על תלמידי חכמים, זהו. ומי שרוצה לדבר על תלמיד חכם, שילך קודם יבדוק בציציות, שיבדוק מה הוא מדבר, אם יש לו ראיות. אם אין לו ראיות שלא יעיז לדבר, מה זה? מה זה? מה הולך פה? איזה הפקרות קורה בעם ישראל? ולכן אמרתי, סדום ועמורה קראו לו ביום אחד. זה התחיל בדברים הקטנים האלה שהם גדולים, ואנשים זלזלו, אמרו, לא נורא, הוא מדבר, לא נורא, לא נורא, לא נורא, עד שכולם דיברו לשון הרע, עד שכולם היו גנבים, עד שכולם היו עושים עבירות. אז מעכשיו צריך לדבר, מי שאיש אמיתי ויודע שהתורה אוסרת לדבר על תלמידי חכמים, מעכשיו הוא צריך לדבר, לא לפחד מאף אחד. אפילו שהוא מעריך, אני לא מזלזל באף תלמיד חכם. אבל לפני שאתה מדבר, בוא תראה, בוא תבדוק. מה, אתם לא מסוגלים לשבת ליד חכם כזה ולדבר איתו דברי תורה? וכי אתם חושבים שהוא לא יודע תורה? אז בואו תבדקו. בואו תבדקו, בואו תראו. מה זה? הם לא מגיעים להשגה שלו, לכן הם בכלל לא בכיוון שלו. שהם מדברים עליו, מה זה? אז איזה הפקרות? למה שאני צריך אנשים שעמך, שלא יודעים, הנה כמו שהחכם אמר, זה אומר ככה, זה אומר ככה. כולנו מסכנים, אנחנו ממש לא יודעים מה האמת פה. אמת נהדרת. אז למה? אז אתם יודעים מה התשובה? התשובה היא אחת.
אם אנחנו נדבק לאמת, כל מי שידבק לאמת, אני פעם אמרתי לכם את זה, הרב ינון חורי, זיכרונו לברכה, אני זכיתי ללמוד אצלו, הבן של הרב חיים חורי, ההילולה שבאר שבע, יש בבאר שבע. אז אני זכיתי ללמוד עם הבן שלו הבכור, הרב ינון חורי, מכיסא רחמים. והוא אמר לנו פעם, אדם צריך ללמוד תורה מחכם שפניו כפני מלאך. אז אמרנו לו, כבוד הרב, איך אנחנו לא ראינו מלאך? איך נדע ללמוד מאיזה רב הוא יש לו פני מלאך? נכון או לא? איך פני מלאך? מאיפה אנחנו יודעים מי הפנים שלו כמו מלאך? מה התשובה הייתה? מה המלאך נעשה ונשמע שעושה את שליחותו נאמנה מההתחלה עד סוף, כמו שהרב הזכיר פה, והוא ישר ונאמן, וזהו, קורא לזה תלמיד חכם. אם אתה תראה תלמיד חכם שהוא הולך עם התורה, אפילו שיש לו כל מיני מזיקים, כל מיני מפריעים מהצדדים, אבל הוא הולך על פי התורה, כמו יעקב אבינו, אצל לבן גרתי אצל הרמב"י הכי גדול בעולם, שעבד עליי ושיקר אותי, אבל הנה את התרי"ג מצוות שמרתי. ככה אם אתם תראו רב חכם, שהוא תמיד הולך, גם אם אין לו שכל גדול, זה לא משנה, זה יכול להיות אדם פשוט אפילו, שהוא הולך ישר ונאמן, זה נקרא צדיק אצל הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, זה נקרא צדיק. ולא מי שחכם, ויש לו כובע גדול על הראש, והוא יודע את התורה, ובאפם הרגו איש, באפם, זה עושה לו ככה, גמרנו, תגמור עליו, גמר על הבן אדם. למה? כי הוא גדול, הוא בעל תפקיד, אז כל תנועה שלו זה משפיע על גדולים. מה שווה הבן אדם הזה? מה שווה התורה שהוא למד? לא שווה כלום, כי הכל הולך לסתרה אחרה. מה זה? אני באתי לתת שיעור, כן, אני באתי ללמד, אבל זה הדרך, ארץ קדמה לתורה, זה השיעור החשוב שצריך. קודם כל, לכבד את כל העם ישראל, לכבד. את האדם אפילו הכי פשוט צריך לכבד. אפילו האדם הכי פשוט בעם ישראל צריך לכבד אותו. וכי מותר לדבר על אדם פשוט? גם לא. כל שכן תלמיד חכם. אז אם אתם רוצים באמת לראות את האמת, כל אלה אני לא רוצה להגיד שמקנים, אני לא יודע, מחפשים כבוד גם, או שהוא לא יודע מה. לא נדבר על אף אחד. אבל תבואו תראו, מה אתם רוצים? אתם רואים שיש חכמים שהלכו אליו, הרב גרוסמן מגדל העמק, הוא כמו בן בית שם, הוא הולך שואל אותו ומתייעץ איתו המון. אז יש גדולי עולם שהיו אצל הרב, והספיקו להכיר את הגדולה של החכם, והם לא ידברו ככה כמו שדיברו ומדברים. למה? היו אצל הרב ינוקה, חכמים האלה, והכירו את הגדולה שלו, וכבר יודעים על מי מדובר, וכמו הרב אהרון ירחי, שהוא אמר, תלמיד חכם, ירא שמיים, ולא זוכר את כל המילים, אני לא שמעתי אותו ממש, אבל הוא עצמו הכיר אותו, הלך אצלו. לא יודע אם לראות מי זה, מה זה, אבל הלך אצלו, הכיר אותו. אז עוד יהיו הרבה שיורידו את הכובע, מה שנקרא, לכבוד החוכמה של התורה שלו. אנחנו לא מכבדים בשר ודם, מכבדים את החוכמה שיש לאדם, את הדרך ארץ, איך הוא מכוון אותנו לעבודת השם. זהו. וכי מה הוא עושה שם? אני הייתי שם, אמרתי לכם, אצל גדולי עולם, אתם לא תראו את האנשים שיש שם, אתם תראו שם אנשים פשוטי עם, שכל האלה שלא היה אכפת להם מעזובי הקיר, ועזבו אותם להנחות ולא לימדו אותם, והם רק תפסו את האלה שיודעים וחכמים וגדלו אותם בשביל שיהיה לנו פרסום, שיהיה כתוב, אתם רואים, הישיבת פונופיץ', סתם נתתי דוגמה, לא הם מישיבה זו וזו, עוד מהישיבת זו וזו, יצא זה הגדול הזה, ראיתם? תראו. אז מה? מה אתם מתגאים? הנה הוצאתם? בואו נראה אתכם, תוציאו אלה הפשוטי העם, תוציאו אותם גדולים, בואו נראה אתכם. את כל אלה פה, כמו הרב אלבס, שיהיה בריא, שהוא בחורים שבאים עם כל מיני שטויות, מוציא אותם תלמידי חכמים. זה הגדולה בעם ישראל. להוציא את הבחורים האלה מלמטה, להרים אותם, מהשאול ירים אביון. זה גדולה בעם ישראל. אבל זה אתם מרננים, שהרב אוסף עכשיו, אני ראיתי בעיניים שלי שם כמה שהיו מסכנים, אומללים, היו בכלא והיו בזה, והוא החזיר אותם בתשובה.
הוא נתן להם מחיית הנשמה שלהם. בראש חודש התחילו לרקוד מרוב שמחה. ירדו לי דמעות מהעיניים לראות את זה. אנשים שהיו בבתי כלא עם סמים. אז תראו לי איזה רבנים עושים מה שהוא עושה, תראו לי. אז עליו אתם יכולים לרנן, אתם לא מתביישים? שהוא מוציא את האלה שעזבתם וזרקתם אותם בישיבות והגיעו לרחובות. אותם הוא מציל, אותם שאתם לא גידלתם אותם. אז זה לא בסדר? אז הוא עמך, לא מתאים לישיבות, לא מתאים לישיבות. תבוא תשב אחד על אחד נראה אותך, אם אתה תוכל להבין מה שהוא מדבר בכלל. אתם יכולים לראות את זה בעלונים שלו. אני לא יוצא בלי העלונים שלו. יש לו עלונים שיהיה בריא, חוכמה כזאת, איפה? תמצאו, אבל אין הרבה. והכל מכוון לכבוד השם, הכל הוא מכוון אותך. אין לו שום מטרה. וגם שאמרנו את זה, גם שמתפלל לאושר דקדושה, למה? היום הכל כסף. תראו כולם, תרומות, כולם כסף. למה? בלי כסף אתה לא יכול לזוז ולזיז, גם אחרים. אז מה הוא יעשה? אז הוא מבקש תרומות בשביל שיהיה לו פעילות, כמו שהוא עוזר. כל יום רביעי יש מחלקים חלוקה של כל מיני פירות, ירקות, לא יודע, מחלק שמה. כמויות עצומות, אתם יכולים לראות את זה. ואותו דבר ברוחניות. הוא הולך למקום, רוצה לדבר דברי תורה, אין לו מקום, באים מלא אנשים. אז מה קרה? למה כל כך כולם נסחפים ודבקים לנשמה שלו? מה קרה? מה, הוא מחלק סוכריות? מה קרה? למה נדבקים אליו? למה? כי מי שיש לו נשמה טהורה, הוא נדבק לאמת. ככה זה, תדעו לכם. עכשיו זה זמן של בירור בדורות האלה. תלך או ימינה או שמאלה, תחליט מה אתה רוצה. ואיך אפשר למצוא רב? זה לא הרב היחיד, יש ברוך השם. הרב דוב קוק, שיהיה בריא, רפואה שלמה, שישלח לו ממרה. זה איש אמת, אנשים כאלה זה רק לקדוש ברוך הוא. וכי הרב דוב קוק חיפש פעם לבקש כספים, פעם אני ראיתי, שמו לו כסף, שמה, הוא העיף את השולחן ככה, העיף את השולחן עם כל הכסף שאף לו. אני מברך אותך בשביל תשים לי כסף? אני לא צריך. זה אנשי אמת, סולי בצע, לא מחפשים כלום בחיים, מחפשים דבר אחד, והלוואי שנזכה להידבק במידה הזאת. אתה באת לעולם הזה לקדש שם שמיים, לא באת לשום דבר אחר. זה כתוב בתורה, עם סגולה. באת לקדש שם שמיים בעולם, לא רק בעם ישראל. אז איך אתה תתנהג? תלך על פי התורה. ואם אתה תדבר על תלמידי חכמים, יהיה זלזול בתלמידי חכמים, אז גם יהיה זלזול בתורה. הנה תראו, תלמידי חכמים עוסקים בתורה ותראו איך מתנהגים, תראו איך הם עושים הפגנות, שוברים דברים וזה. זה לא ככה היה. פעם חכמים של פעם היו מתאספים באיזה מקום ומתפללים. פעם ראינו שהיו שוברים רמזורים, הופכים מאות מכוניות, שוברים, איפה זה היה? זה ביזיון, זה חילול השם זה. שבס, מה זה שבס? מה זה שבס? שבס, תתפלל על שבת, שכל עם ישראל יחזרו בתשובה, אז בסדר, זה נקרא שבס. אבל לא לצעוק על אנשים, שבס ולזרוק דברים עליהם, איפה זה מותר? סנהדרין היו נקראים, סנהדרין קטלנית אם היו הורגים בן אדם, 70 שנה. אז אתה רואה שלפגוע בעם ישראל, לפגוע ביהודי, זה לא פשוט. אז אנחנו חזרנו כמו שהתחלנו. אנחנו צריכים להידבק לאמת. האמת היא על התורה. אם אני רואה חכם שלא מדריך אותי על פי התורה, אני עוזב אותו, אני לא אלך, אני לא אשמע לו. אני אכבד אותו, אבל אני לא אשמע לו. אני כבר יודע איפה הגבול שלי איתו. וזה לא משנה איזה גודל הוא, בחוכמה ובלבוש שלו ובכובע שלו, זה לא מעניין אותי. אני רוצה לראות יראת שמיים, אני רוצה לראות שהתורה, באת לפה ללמוד תורה, ואתה מקיים את התורה עד שאתה הולך למעלה, מההתחלה עד הסוף. אמת, זה אותיות א' עד ת'. זה סוד, תדעו לכם, זה סוד בספר היצירה. אמת, זה התחלה, אמצע וסוף. יש בזה סוד גדול. אדם צריך להיות ישר מההתחלה עד הסוף. אז אם אני לא רואה את הישרות הזאת, אז גמרנו. אני מכבד את הרב, תודה רבה, תהיה בריא, איזה יופי, אמרת דברי תורה, שלום, להתראות. אבל כשאתה רואה אדם שהוא ישר, וכל ההנהגה שלו זה רק לחזק אותך בשביל הקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה את זה? למה? תגידו לי. מה הוא עושה את זה? מה אכפת לו אם אני אחזור בתשובה או לא אחזור בתשובה? מה זה משנה? לא, זה משנה.
הוא אכפת לו שאתה תחזור בתשובה, והוא יחזור בתשובה, וזה מה שהוא עושה. לכן הוא לוקח אנשים הכי פשוטים, אתם תראו שם כל מיני אנשים שלא הייתם מסתכלים עליהם ברחוב, ואתם תבואו, תראו איך הם שמחים עם הרב בריקודים, בשמחת תורה, בזה. זה מרנן את הלב, שהוא מציל את הנשמות האלה שהלכו לאבדון. הציל אותם, אנשים הציל אותם מהתאבדות. באו מחוץ לארץ, מזריקה, יש בחוץ לארץ זריקה של מי שרוצה כבר להגיע למעלה, והוא שכנע אותם, תבואו לפה, אני אהיה איתכם, אני אדבר איתכם. איפה יש הרבה רבנים כאלה? אין הרבה רבנים. יש עוד כנראה, אני לא אומר שאין בכלל, אבל על מה את מרננים? על מה? על רב שמנסה לקרב את עם ישראל ואת פשוטי העם לאבינו שבשמיים? אלה שהיו ברחובות, החזיר אותם לאהבת העם הקדוש ברוך הוא? על זה אתם יכולים לדבר? ואם אתם רוצים לשמוע דברי תורה, אז יש לו עלונים כל שבוע, תקראו מה יש בפנים, או שתלכו לשמוע אותו פעם מדבר דברי תורה ותראו את החוכמה שלו. אפשר לשמוע בכל מיני מקומות, ואפשר גם בראשון לציון, אצלו בבית כנסת. הם לא רוצים, אם הם רוצים, אני לא יודע, אם הם רוצים, נזמין אותו. אבל לא יהיה מקום פה, אני אומר לך, לא יהיה מקום. רק אם יתמלאו פה גברים וגם למעלה גברים, אולי, אני לא מאמין שיהיה מקום. אבל אני רק אומר, תראו, אני כואב לי לדבר ככה, אבל פעם לא היו מדברים על תלמידי חכמים, לא היו, אני זוכר. היינו מכבדים, ההורים שלי היו מספרים לי בטבריה, הם היו גרים, היו מספרים לי שהיו חכמים עוברים ברחוב, הם היו נדבקים לקיר, מרוב הקדושה והיראה שהחכמים היו עוברים, הם אומרים לי ההורים, ככה היינו נדבקים לקיר. תראו איזה יראת שמיים, איזה יראת כבוד היה לתלמידי חכמים. איפה הגענו היום לצערנו, מה זה? אז לכן אני כאב לי הדבר הזה. אנחנו, סדום ועמורה אמר לי, לא קרה ביום אחד. הדברים האלה צריך לדבר עליהם, זה לא ייתכן ההפקרות הזאת. כל מי שמדבר לשון הרע, תבוא תשאל אותו, אתה היית אצלו? למה אתה מדבר לפני שאתה אצלו? גם דיין, אסור לו לשמוע כל אחד. הוא צריך לשמוע את שניהם שבאים אליו, לשמוע את שניהם. אז עכשיו כל אלה שמדברים פה, שמעו צעד אחד. תראו, הוא לוקח כסף, הוא עושה כל מיני זה. רגע, מה, הוא תפס מישהו באוזן, הביא אותו אליו? אנשים באים אליו מרחוק ברגל, באו אליו, אני הייתי שם, באו אליו מחולון, באו אליו ברגל, לראשון לציון. ברגל באו אליו, בחורים צעירים. אז הוא סוחב אותם? ואני זכיתי לנסוע לרבי מלובביץ' עד חוץ לארץ. ולמה? כי שם אני ארוויח כסף, לא. בגלל שאני הרגשתי שיש שם אדם אמיתי. הרבי מלובביץ' זיכרונו לברכה. הרגשתי שיש לי משיכה, רוצה לראות אותו, רוצה להכיר אותו, רוצה לראות ומה, אני חבדניק? אני לא חבדניק, אני אומר לכם. אבל אני חבדניק, אני ברסלב, אני מרוקאי, אני חלבי, מה שאתם רוצים אני הכל. איפה שעובדים את השם, אני אומר לכם אמיתי, אני לא מוציא סתם דברים מהפה. איפה שעבדו את השם, אני הלכתי איתם. עם כולם, זה לא היה מפריע לי איפה ללכת, ואיפה להתפלל, ואיפה לעבוד את השם. זה לא אכפת לי. רגע, אחרי זה אני אגיד לך. אז יוצא שאדם לא משנה איפה ואיך הוא עובד את השם. העיקר, אתה מרגיש שיש לך, זה מה שאמרנו בפרקי אבות, עשה לך רב. מה זה עשה לך רב? אתה חייב למצוא לך רב שאתה מקבל את מרותו. ומה הכוונה? שאם הוא אומר לך, אל תמכור את הבית, תלך לשם. אל תלמד פה, תלמד שם. אל תעשה כך, תעשה כך. והוא מוכן לשמוע כי הוא מאמין באותו חכם שהוא איש אמיתי, והוא עושה הכל לכבוד השם, אין לו אינטרסים. אני לא רוצה לספר פה סיפור זה סיפור לא כדאי לספר, אבל שאין לו אינטרסים, זה הכוונה. עם זה אתה תלך ותשאל אותו ותתייעץ איתו כל החיים בכל דבר. דברים שאתה מסתפק בהם כמובן. עשה לך רב, זה עשה לך רב. ולא רב שאתה הולך שואל אותו, זה עזוב, אז הוא אמר, אז מה אני אעשה לו? אחרי זה שטוב לו, למה? כי יש לו תאווה או משהו, אז הנה הרב אמר, אתם רואים, הנה הרב אמר, אז מה, תעשה מה שהוא אומר. זה נקרא איש אמת? לא, הוא לא איש אמת. מתי שטוב לך לפי התאוות שלך, אז אתה הולך עם הרב אמר. ומתי שלא טוב לך,
לא, אז מה, בוא נשאל מישהו אחר, הוא לא מונח בחומר. הוא לא מונח בחומר. אז זה לא נקרא איש אמת. איש אמת, שגם שאומרים לך שאתה הולך להפסיד פה, גם שאומרים לך נגד רצונך, אתה מוריד את הכובע, אתה שומע לעשה לך רב, אתה שומע על הרב שקיבלת עליו את מרותו, וזה נקרא עשה לך רב, ואנחנו צריכים למצוא את הרב הזה. אז כל אחד יחפש, אני לא אומר לכם למי ללכת, למה ללכת. אתם תראו מה שדיברנו היום. אם אתם רואים רב שהוא מדריך אותך תמיד בעבודת השם, לחזק אותך בעבודת השם, זה הרב שלך, ואתה מוכן לקבל את מה שהוא אומר. אבל אם אתה רואה שהוא מתחיל כל מיני, פעם פה, פעם ככה, לכל מיני לאחרים שתורמים לו, אז הוא עושה פרוטקציה לזה שזה, אז זה נגיעות, זה לא איש אמיתי. איש אמיתי, כמו משה רבנו, שלא היה לו נגיעות, הוא בא לשם לקורח, אמר להם, אני שליח של השם, אני עושה מה שהשם אמר לי. אני לא בא להילחם איתכם, לא מחלוקת, לא כלום. אם השם יגיד לי עכשיו, אתה אין לך תפקידים, אני אוריד את הכובע, משה רבנו, כי הוא איש אמת. מה שהשם רוצה, הוא עושה. אותו דבר גם פה אנחנו בדורות שלנו. צריכים לדעת, מי מדריך אותנו לתורה, זה איש אמת, אני הולך איתו, אני שומע לו, מה שיגיד לי אני אעשה. זה יהיה רצון בעזרת השם, שהדברים האלה יהיה לזכות עם ישראל, לתלמידי חכמים, שיהיה כבוד לעם ישראל, לתלמידי חכמים שמזכים את עם ישראל ומדריכים אותם לאמת, לכבוד השם יתברך, בעזרת השם.